בואו תראו איך זה קורה. אנחנו מגיעות לבית המצווה, הכל כבר מוכן, ערוך כל כך יפה. העוזרות החמודות שלי מתחילות להעמיד את כל העמדות, מכינים את הקישוטים, ערכה לכל ילדה, מדבקות של מזכרת, במקרה קוראים גם לה נעמה. ממש סרט נע של מפעל קטן. והנה הכל מוכן ומתחיל. אני הולכת את הסדנה הכי מדהימה בעולם, סדנת אפוקסי. אני מסבירה ומסבירה עד שהכל מובן, ובשלב הראשון הן בוחרות את התבניות. יושבות לעבוד, מייבשות, כשהן מסיימות הולכות לרקוד. המוזיקה מיכל בניזרי אלופה. בזמן הזה אני כבר מחברת להן את הכל, תראו איך הכל מחכה יפה, כל כך הרבה צבעים, והנה מדגם קטן ומייצג, וככה הגענו לרגע הזה. מסיימות בסיפוק ובהרגשה הכי טובה בעולם. מזל טוב נעמה.